שלום וברכה. אנחנו נמצאים בימים הקרובים לימי י"ז בתמוז, תשעה באב, שנקראים בין המצרים, מלשון הפסוק כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. שלושת השבועות בין י"ז בתמוז לתשעה באב, בהם אנחנו נוהגים מעט מנהגי אבלות. יש דברים שהאשכנזים מחמירים בהם, הספרדים מקילים בהם. דוגמה, איסור תספורת. ספרדים לא מסתפקים רק בשבוע שחל בו תשעה באב. אשכנזים כבר מי"ז בתמוז. שאלו אותנו, האם ביום התענית עצמו מותר להסתפר? ביום י"ז בתמוז. בספרד כמובן, מותר להם להסתפר? תשובה, פוסקים כותבים שמותר להסתפר ביום התענית עצמו. יש אמנם מעט שהחמירו בזה. ולכן, אם אפשר בנקל לא להסתפר, יותר כדאי, כי למה הם טוענים להסתפר? סוף סוף זה יום אבלות. אבל להלכה זה מותר. לכן, אם יש סיבה וטעם להסתפר בי"ז בתמוז, הדבר הוא מותר. לאחר י"ז בתמוז אמרנו, עד ראש חודש אב, עד שבוע שחל בו תשעה באב, אין בעיה לבני ספרד להסתפר. אמנם הגאון הרב בן איש חי החמיר בזה, מרן השולחן ערוך לא יחמיר בזה, ככה פוסק אחריו מרן רבנו עובדיה יוסף, וכן ההלכה.